הללויה ממעמקים, הללויה, הללויה ממעמקים, הללויה. בראש ובראשונה אי אפשר בכלל להתחיל לדבר בלי לציין את ההישג פורץ הדרך שהושג השבוע על כך שהמדינה תכיר ברבנים שאינם אורתודוקסים. ומדובר בהישג שהוא נטו שלכם, זה ברור לחלוטין, מדובר בבג"ץ שאתם הגשתם, ולכן ההישג הזה מיטיב עם המדינה כולה ומוביל אותנו עוד צעד קדימה לכיוון היותנו מדינה דמוקרטית באמת, פלורליסטית באמת, מקבלת באמת. אתם ראש החץ במאבק הזה על מראה דמותה של החברה הישראלית. תודה רבה. Thirty-five years ago, I used to say to anyone that I was a Reformed Jew, they used to ask me, are you Jewish? Is it a cult? I think that today nobody asks these questions anymore. People know what it means. מרגש לראות עד כמה התנועה גדלה, לראות עד כמה יש משפחות צעירות וילדים קטנים, עד כמה יש פתאום ועידת ילדים, מה שפעם לא היה מובן מאליו, וועידת נוער, מה שפעם לא היה מובן מאליו. והעתיד של התנועה. עלינו מוטל להבטיח שהחברה הישראלית תהיה חברה מקבלת, מכניסה, מצרפת לתוך האוהל היהודי את כל הגוונים ביהדות. אם ניכשל בכך ולא נדע לשים מחסומים וגבולות היהדות הנוקשה, המונוליטית, שמסרבת לקבל את היהדות הפלורליסטית, עלול להתחלל משבר נורא שיפגע קשות גם באיכות חיינו כישראלים, גם בהזדהות של העולם היהודי הרחב עם מדינת ישראל, ועלול להביא לידי כרסום קשה ובלתי מתקבל על הדעת בבסיס הקיום של מדינת ישראל כמדינתו של כל יהודי באשר הוא יהודי. בעוד שנתיים בוועידתנו הבאה נציין יובל להקמת מוסדותיה הארציים הראשונים של התנועה. כתנועה החורטת על דגלה את ההתחדשות המתמדת, עורבת לפתחנו הסכנה כי נקל ראש בחשיבותו של העבר. בקרבנו חברים בדור המייסדים, שסיפורם הוא סיפורנו, ומורשתם הבסיס לצמיחתנו בעתיד, בבחינת דע מאין באת ולאן אתה הולך. ואתה נבקש מכל הקהל לקום על רגליו לאמירת קדיש דרבנן, קדיש בעבור רבנינו. יהי שלמה רבה מן שמיה, וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן, עושה שלום במרומיו. הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל, ונאמר אמן. רבים אמרו לי שאי אפשר להיות דתית ופמיניסטית, זה לא הולך ביחד. אי אפשר להתפלל במקום שגברים ונשים ביחד, שבית כנסת אמיתי הוא ודאי בית כנסת האורתודוקסי, שרק גברים יכולים להיות רבנים ועוד ועוד. אמרו לי שהיהדות שאני מייצגת היא נטע זר. העדיפו לייבא קוקה קולה וג'ינס, אבל שוויון ופלורליזם? זה צריך לשאר מעבר לים. התפקיד שלנו הוא להאמין בבלתי אפשרי, בעתיד הלא נראה, עתיד שמאפשר לכמה שיותר אנשים להיות שותפים ושווים בחברה משגשגת. I'm ליאור from קהילת מבשרת ציון. I'm David from Jerusalem. I'm יובל from זיכרון יעקב וסלם יעקב קונגרגיישן. I am מעיין from ביאליק. We are נוער תלם and we are Jewish. We have our values. Among them are equality, tikkun olam, and pluralism. Tzedek, tzedek, nirdof! I'm very happy to be here, and I feel at home. And I felt so in the house for a long time. I think I have to mention here that there was a very good discussion with Gilad. The discussion was taram rabot lishichlul ha-model that we מציבים בפני החרדים, שהמטרה היא לא רק שהם יגיעו לתעסוקה, אלא שיכנסו בשער הראשי לחברה הישראלית בכללותה. ואתם תרמתם לזה, ואני אסיר תודה לכם.
ואני חושב שהחוק שעבר השבוע הוא משמח, והחוק שעבר השבוע הוא חשוב, אבל זה לא מספיק. אני עומד לעשות ככל שביכולתי, כדי שיהיו במדינת ישראל נישואים אזרחיים. מפני שלא יכול להיות שמדינת ישראל תהיה המדינה היחידה בעולם שבה אין חופש דת ליהודים. זה אבסורדי. השלטון המוחלט של הרבנות הישראלית בכל מה שקשור לנישואים אזרחיים הוא עלבון לכל אדם חופשי, וזה לא צודק, ואני אלחם נגד זה. מי היה מאמין שנשים תוסמכנה בישראל? והיום יש 32 נשים שהוסמכו. וגם אני מבקשת מהרבה הלא אורתודוקסית הראשונה שהוכרה על ידי מדינת ישראל, הרבה מרים מריגו. 32 רבות ועוד 15 בדרך, מתוך 101 רבנים רפורמים ישראלים ותלמידים לרבנות. זה הנשק הסודי שלנו. חברים, אנו משנים את ההגדרה של מוסד הרב והרבה בישראל. זכינו להתכנס יחד בשבת פרשת מסור. נישא אם כן את ראשנו בהודיה, בתפילה, בגאווה על הזכות ליטול חלק ביצירה המופלאה הזאת. יהדות רפורמית, יהדות שוויונית, מתחדשת, מתקדמת, מחנכת ומשפיעה. השעה הזאת, שעת חסד היא. בואו נקבל יחד את פני שבת המלכה.